לקחת את הזמן שלך ללמוד תורה? מי עשית טובה? שאחרי 120 יש מישהו שיעלה את הנשמה שלך למעלה, שלא תרד למטה לגיל גיהנם? למי עשית טובה? עזוב את העולם הבא, מדברים עולם הבא, הוא יעלה אותך, בעולם הזה שבלילה תוכל לישון בשקט? לא תחשוב איפה יש לך משתובב, באיזה מועדון, התקוטט, מי הסתבך, הוא עם סמים, לטף, שחדת, מה הוא עושה? שטוי, מטוי, לא יודע מה, כל מיני שטויות, אבלים, פחד. אם יתחתן, מה יביא הביתה? גידמת, מצורעת, לא יודע מה יביא לך הביתה. גויה, לא יודע אם אתה הולך להסתבך. אללה, בניך כסתילי זה, איתים סתובבים לשולחנך, למי עשית טובה? תגיד לי אתה. למי? אני אומר לכם, זה משהו מטורף. אדם שמוכן שהילדים שלו ילמדו במקום בלי תורה, בלי יראת שמיים, אני לא מצליח להבין את איך הוא יושן בלילה. אני יודע איך הוא לא מפחד. הבת ש... הכלה שלי, אשתו של הבן שלה, היא גננת. אז היא שמעה שאני דיברתי על דודו פרוק. אתם יודעים מה היא אמרה לבן שלי לאבינועם? היא אומרת לאבא שלך דיבר עליו. אצלי בגן ילדים, בגן, בגיל 5, שרים את השירים שלו בעל פה. אתם שואלים על מה אני מדבר איתכם? כאילו לאן, לאן, לאן? לאן? אתה רואה כל כך הרבה רצח, כל כך הרבה דם, כל כך הרבה שטויות, כל כך הרבה... בואי נבלה... לאן עוד נגיע? יש תורה, רבותיי, בין חזון יפרע עם, שיש תורה יש לאן ללכת, שיש תורה יש לאן לצרות, שיש תורה יש מי ש... שיכוון לי את החיים. תורה זה GPS, רבותיי, מי שהולך במקום שהוא לא מכיר, הגיע לחוץ לארץ, והוא נוסע בלי GPS בכבישים שמה, תראות לך. לא צריך שמה, פה בארץ היום יש כבישים, אתה טעית בפנייה אחת, סע ג'אמנה, מה שתמצא חזרה. אין, רק תיסע. למה, למה? יש לך GPS, סע. תורה אומרת לך, עצור, עצור. תן זכות לדימה, תן זכות, ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה, פה לא לעשות, פה כן לעשות.